שלום לכולכם, שלום לכולכם. אנחנו הערב נמצאים בספירת עומר במספר 1:40 יום לעומר, והספירה הערב תהיה יסוד שביסוד. ביארנו שבוע שעבר שכל עניין היסוד עניינו עבודת השם מתוך התקשרות. שכל פעולה שאדם עושה, יעשה אותה מתוך תוקף, מתוך עוצמה, מתוך דבקות, כל שאדם מתפלל מתוך חמימות ומתוך רצון פנימי. מה זה יסוד שביסוד? יסוד שביסוד עניינו לחזק את ההתקשרות שקבעתי בעבר. נתן דוגמה. אדם קורא את ברית עם חברו. אדם קורא את ברית עם אשתו. עם הזמן, הברית הזאת, בין החבר לחבר, בין הבעל לאישה, טיפה נשחקים. יסוד שביסוד עניינו לחזור לאותה ברית ולחזק אותה. לחדש אותה. לחדש ולחזק את היסוד ולהפוך אותו ליסוד שביסוד. זאת אומרת, לחדד את העניין, להפוך אותו לחזק יותר ולברור יותר. היסוד, ההתקשרות, עבודת השם, שהיא באה מתוך תוקף, גם היא צריכה חיזוק. וזוהי ספירת יסוד שביסוד. שכל פעם נהפוך את ההתקשרות שלנו ליותר חזקה, ליותר עוצמתית. ועל ידי זה היסוד. היסוד, כל טוב, תודה רבה לכם.